לאה, שמי לא ישראל. אל ימר ליבך על אחותך, הן בנייך לצידך יושבים. אל תפני אישה את מבטך, כל חלומותיי קרובים. מה בקשתך אמרי לאה, 7 השנים חלפו מזמן, ונותרה רק עוד שעה, טרם ייסגר הגן. לאה, את יפה, חכמה וחזקה. תודה רבה. לאה מחבבת את איך שיעקב נראה היום. מה הבאת לאכול? את רוצה? לא. כל הכבוד על החוסן. ככה צריך, כמו שצריך. תודה רבה. אני בכלל לא רעבה. תודה רבה. אני בכלל לא רעבה. לאה רוצה שיעקב יאהב אותה יותר מכל. כאדם את חווה. לאה רוצה שיעקב ירצה לעשות ללאה תינוק. לאה רוצה שיעקב ירצה לעשות תינוקות רק לה. לאה רוצה שגם כשהם יהיו זקנים יעקב יחשוב שלאה היא הכי יפה, חכמה וחזקה. לאה רוצה שיעקב יהיה הן עדין והן פראי. לאה רוצה שיעקב יציל אותה מדיכאון, מאנסים ומסרטן, ושבסוף הם יתאבדו ביחד. כאדם את חווה. יעקב, תראה איזו חמודה. מזמן מזמן אחור אחור הייתי פעם גדי שחור, לא היה חביב ממני בדרי רחל אימנו, והיא קשרה אותי בחוט, לכל מקום איתי הלכה, רק רקיקים עם צימוקים הגישה לי לארוחה. לה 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 מזמן מזמן אחור אחור הייתי פעם
גדי שחור, לא היה חביב ממני, בעדרי רחל אימנו, והיא חיבקה, והיא ליטפה, והיא נשקה לי בפנים, אחרת איך היו עוברות עליה 7 שנים. לה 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 די! אוף! לאה שואלת מה אתה חושב שאתה עושה? מכין אותך לחיים, קטנה שלי. במבחן הכי אמיתי את מפסידה. There is no case to answer. אין עם מי לעבוד, אין פרטנר. מבינה? להרוג אותך זה קל, אבל אין מה לטרוף אותך כי זה בכלל לא מזין. את כשל לשרשרת המזון. הגרעין של הנשמה שלך הוא דפוק מבסיסו. לכל היותר את חמודה מאוד, וגם זה רק בשביל לשרוד. כשאת מנסה להשתתף במשחק זה מאוד מאוד מביך. לא שאת ישרה מדי בשביל להשתתף במלחמה, את פשוט פחדנית. There is no answer to case. הנה ימים רבים חלפו ושתי ידיי עייפו ועינייך מה יפו כעיני רחל אני אוהב אותך לאט אוהב אותך גאה אם אשכח אותך לאט שמי לא